ברצוננו להודות לחברת DSO, פרישמן 81, מושב קלחים, כספונסור ראשי לסרטון הזה. שלום חברים, היום יש לי פה ארבע סוגי כובעים מחברת הליקרון, חברה פולנית שעושה ציוד טקטי. אז בואו נתחיל, אני רוצה לסדר בהתחלה את הכובעים בצורה שאני רוצה. אוקיי, שימו לב, אלו הם שלושת הכובעים לפי עונות, כובע קיץ, כובע בין עונות כזה, וכובע חורף שיש בפליס בפנים, עוד מעט אנחנו נעבור אליו. ויש לי גם כאן כובע מתקפל, וגם אליו אנחנו נחזור. אז הנה הכובע קיץ שלנו, כמו שאתם, הוא עשוי כולו רועשת. הוא מאפשר לכם, מצד אחד להגן על הראש לכם מהשמש, אוקיי? מצד שני הוא גם משחרר אוויר. יש לכם פאצ'ים בכל הכובעים, אחד מקדימה, אוקיי? מלמעלה, מאחורה, וכאן. זאת אומרת שבדרך כלל מה שאני עושה עם הכובעים האלה, אוקיי, או שאני באיזה, נגיד בישראל, אז כאן אני אשים את השם שלי, הביג פאוץ', כאן אני אשים דגל ישראל, וגם כאן דגל ישראל, אוקיי, שוב בצבע של הכובע, מן הסתם לא לבן כחול, כי זה לא מבצעי, וכאן למעלה הייתי שם איזה סימון ככה שיהיה אפשר לראות אותי בראיית לילה טוב יותר, או שהמסוק יכול לזהות אותי שזה בעצם חייל ישראלי ולא מחבל. זה בצבע קויות, צבע חום, בעצם ככה נראה הכובע. יש לנו פה חלק מנדף זהה, אתם רואים? יותר נכון בד של ספק זהה, כדי שלא יטפל לכם זהה על העיניים, ממש ממש נחמד וסבבה. אוקיי, כובע הבא, בואו נלך לפי חצי עונה, מי שלא אוהב את הכובע המעובר מלא, יש לנו כובע חלקי כזה. שוב שימו לב, אגב זה לא צבע ירוק של הצבא שלנו, זה צבע אוליב דראפ. זה הצבע שיש לנו בצבא, זה קוראים לזה אוליב גרין. כן, אז אם אתם רוצים אז תקנו אוליב גרין, למרות שראיתי שחלק הולכים ככה, חלק הולכים ככה, זה לא כזה משנה, כי המדים שלנו גם הם בצבע שונה. יופי, אותו דבר בכובע הזה שמאחור כל הפאוץ' הזה, רק שיש לנו פה חלק הזה כאן, אוקיי, שהוא סגור יותר, ורק בזדים זה מעורר יותר. בעקרונית כל שעה הכובע הוא אותו דבר, אבל אני הייתי ממליץ על הכובע הזה לקיץ, וזה בנונות, כמו שאמרתי מקודם. ויש לנו את הכובע הבא שלנו, שזה כובע נבלוקי, צבע כחול, כובע חורף, אתם רואים כולו סגור, אוקיי, אותו פאצ'ים באותו מקום. יש לנו גם פה שישה חורי עברים, או כמה, כן, שישה חורי עברור, והכובע בפנים הוא עם פליז, זאת אומרת שהוא מחמם לכם את הראש שלא תקפו, ומצד שני גם מאפשר לכם כובע בייסבול. אני לא ראיתי הרבה כובעי בייסבול שיש להם פליז בפנים ומאפשר לכם גם לרוש אותם בחור, ודרך כלל כובע בייסבול זה לקיץ. והכובע האחרון שלנו, שמי שצריך אותו זה אנשים כמוני שממש שונאים, נגיד אתה נכנס למבנה ואין לך איפה לשים את הכובע, אין לך איפה לדחוף אותו, וממש חבל לשבור את החלק הכאן שעשוי מקרטון או לא יודע מה זה, וממש חבל לשבור אותו, אחרי זמן מה הוא כבר לא מחזיק. אז עשו פה כובע מתקפל, זה גם אגב כובע, יכול להיות כובע מאבטח או כובע משטרתי, יכול להיות גם בצבע שחור או בכל צבע אחר שתרצו, תדביק פה פאץ' מאבטח, שוטר או משהו כזה, מאחורה גם מאבטח או שוטר, וזהו, זה נהיה כובע של מאבטחים או שוטרים. שימו לב, פה הליקון עשו משהו מיוחד, ככה שיהיה אפשר לקפל את הכובע ולהכניס אותו למקום כלשהו, אוקיי? לכיס נגיד, ומקפלים את זה ככה, נכנס בדיוק לכיס, לכל כיס של מכנס טקטי, בדיוק מה שצריך. אם אהבתם את הסיקור הזה על הכובעים של הליקון, שימו לייקים וירשמו לערוץ, ולא לשכוח לשתף את התמונה הזה עם כל החברים שאוהבים ציוד טקטי.